עכשיו לחזית ההסברה בעולם. מה קורה כאשר פרשן ישראלי מנצל את הבמה ברשתות הערביות כדי להראות ולהשמיע לקהל הצופים את פניו הנאלחות של הטרור הפלסטיני? وعلى المستوطنات هنا في اسرائيل يعني قتل اول من امس رزييل شبح وهو يهودي اب عنده 6 اولاد اليوم اليوم هم يتامى وامس كانت جنازته وهذه صوره ارملته وهو لديه 6 اولاد وهذا الشخص لكن انا سؤالي يعني قتل من قبل ارهابي فلسطيني هو عن ونحن مسخين مع المזרخان دكتور ادي كوهن سلام لك ערב טוב לך. דוקטור כהן, תחזיר אותנו לרגע הזה בשבוע שעבר, שבו אתה מחליט להראות לצופים בעולם הערבי את כל האמת בפרצוף. נכון, העולם הערבי עוסק באופן אובססיבי בישראל. עוסק באופן אובססיבי בהתנחלויות, בבנייה, ביהודה ושומרון. ואני רציתי לומר להם ולראות להם שיש גם יהודים שנרצחים, וכי ההתנחלויות הם לא מכשול לשלום, אלא הטרור הפלסטיני הוא שהוא מכשול לשלום. אבל אתה לא מסתפק... וזה מה שאני אמרתי להם. כן, אבל אתה לא מסתפק, דוקטור כהן, רק בלהראות להם את אותה כותרת בעיתון. אתה אומר להם, אנחנו לא רוצים להתעסק עם הפלסטינים. אנחנו, הישראלים, התפקחנו מהחלום הנוראי הזה של אוסלו. האמת היא שכל מומחה יכול לומר לך שתהליך השלום, מצינו את התהליך השלום. אוסלו כבר מת, התהליך המדיני מת, מדינות ערב עצמם נטשו את הסוגיה הפלסטינית, לא רק אנחנו. מצרים רוצה לסדר לפלסטינים רמאללה כבירת פלסטין. הסעודים רוצים לסדר לפלסטינים אבו דיס כבירת פלסטין. אין תהליך מדיני. הפלסטינים הפסידו, כולם נטשו אותם, לרבות מצרים וערב הסעודית. כן, בטח אחרי הדברים שאומר היום אבו מאזן. טוב, כמה מראיינים שאתה פוגש ברשתות החברתיות מתעמתים דוגמת האירוע הזה? האמת היא שאנחנו, יש מעט דוברים ישראלים שמתראיינים, וזה חבל. אנחנו, יש מוטי קידר, יש גולן ברהום, יש מעט מאוד, וצריכים להכשיר דורות מערביסטים ומזרחנים שידברו לתקשורת, וזה חשוב להציג את העמדה הישראלית, את העמדה הציונית לעולם הערבי, כי גם העולם הערבי מתחיל להתפכח. טוב, בוא נחזור לרעיון שלך ברשת אל-ג'זירה מלפני כמה שבועות, שבו תומך של הנשיא אסד שמתראיין מולך מאיים לתלות אותך כמו שתלו את המרגל אלי כהן, זכרו לברכה. הנה הקטע משם. وانا انصح رئيسك بشار الاسد هو يعمل يقترف الجرائم مثل هتلر انا اقترح ان ينتحر اقترح انه بشار الاسد اذا بده يكون عنده شويه شغف يضغط على المسدس على راسه مثل ما هتلر انتحر هذه ستكون نهايه احسن شغف له يعني علقنا غيرك بزمان رح نعلق رح نعلق بالمرجي כן, נתלה גם אותך. דוקטור כהן, איזה תגובות קיבלת בעקבות הרעיון הזה לאל-ג'זירה? האמת היא שהתגובות היו צפויות. המרואיין, האורח, היה באמת יצא בפרופורציה, לא ידע מה לומר. הצגתי נתונים, הצגתי עובדות, ולא יכל אלא רק לקלל ולאיים. והאמת, גם העולם הערבי לא קיבלו יפה את האיומים שלו, שלא לדבר כאן בישראל. טוב, הזכרת קודם את דוקטור מרדכי קידר, אירועים דומים שקרו גם לו, לא מזמן. איך מקבלת התקשורת הערבית את הקו החדש הזה, שאתם הפרשנים הישראלים בעצם נוטלים על הכתפיים שלכם, ממש מתגייסים הלכה למעשה לחזית ההסברה הזאת בעולם? נכון, ואנחנו עושים את זה בשמחה ובכיף. העולם הערבי רוצה לשמוע מה היהודים אומרים. העולם הערבי רוצה לשמוע מה הישראלים חושבים ומה הם אומרים. לכן יש התעניינות רבה באנשים כמונו שמתראיינים, ויש גם ביקוש רב. אני מקבל 3-4 פעמים בשבוע בקשות להתראיין. אני לא יכול להתראיין כל הזמן, אבל יש התעניינות רבה, והעולם הערבי התחיל להיפתח. אוקיי, דוקטור אדי כהן, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת,
וחזק וברוך על המשימה החשובה הזאת שאתה מקיים. תודה רבה לך. תודה לכם.